ליאם, בואי, יאללה. Go live with ליאם. ליאם ניסן או ליאם אחר? I will look for you. I will find you. Oh my god! Oh my god! Oh my god, EV or oh my god? לא שומעים אותך טוב כפה. איזה בת? אה, לא שומעים אותך טוב. אני לא רואה, אני רואה קרית. הנה את. היי, מה אני? אמא לך. בואי, אתה לא מבין כמה חיכיתי שתעלה אותי. כפה עלייך. למה, מה רצית להגיד לי? מה רצית לספר? תספרי לנו. שהרבה ילדים מהכיתה שלי כל הזמן יורדים עליך וזה. וכל הזמן אומרים שאני מטומטמת, שאני מעריצה אותך, ושאני כל הזמן כאילו פתחת לך המון מעריצים וזה, שאני מטומטמת שאני עושה את זה, ושעושה שסטאט ביני הכי טובים. בוא אני אשאל אותך שאלה, אני יכול לשאול אותך שאלה? ברור. הם מעריצים את סטאטיק וביני אל, את אומרת? כמה מביניהם יכולים לספר לך שבלייב של סטאטיק וביני אל, סטאטיק וביני אל העלו אותם בלייב? מה? כמה מביניהם, מהחברים שלך בכיתה, יכולים לספר לך שהם היו בלייב של סטטיק ובן אל וסטטיק ובן אל? בחיים לא. את מה יכולה לספר להם בתמורה? שמי לא אותך ללייב? בצילומתך. יאללה. צילמתי. יאללה, טיל, אז תלכי להשוויץ ותגידי להם. רואים? להבדיל משתי הנקניקיות שלכם, רון פחות מגיב לנו, הוא נכנס ללילה. זה מה שצריך. וואי, תקשיב, אני בשוק, אני יותר משנה כשתעלה אותי, ואני כל הזמן, באמת? לכל יעד, מה אני אעשה? אנשים לא מבינים שאני רואה כל פעם שני אנשים כל פעם, אז קצת קשה לי לדעת כמה. בסדר? יאללה, שיהיה שבת שלום המקסימה. שלום, תודה. ביי ביי, מותיק. ביי. אם אתם אהבתם את הסרטון, תרשמו לערוץ.